דבר גם בגבר. גם אם גבר הלך ואמר, אתה יודע מה, אני רוצה לקבל שבת מעכשיו. תוספת שבת דורית, אני רוצה לקבל שבת. אפשר לקבל שבת הכי מוקדם מתי? לא לפני פלג המנחה. פלג המנחה זה מינימום. פלג המנחה זה שעה ורבע קודם, צדק כוכבים. אז מרז אפשר לקבל שבת. פחות מזה, כמו שאחד יקבל שבת ביום שלישי. אז רק הוא ברור, תקבל שבת ביום שלישי, תקבל עם אבי. זה שטויות ועבלים, אין לזה שום קשר. אבל אם קיבל שבת מפלג המנחה ואילך, אז קיבל שבת. מה יהיה הדין שלו? יכול להתפלל מנחה אחרי זה? כן, גם כן, כמו האישה. בדיעה עליך תחילה, אל תעשה ככה. אבל בדיעה עבד שעשה, מותר לו להתפלל מנחה. אבל יש לנו עוד דבר שצריך להיזהר בו. שווה פעמים מישהו יחר לבית הכנסת ביום שישי. נכנס לבית הכנסת, הוא מוצץ הציבור כבר גמרו מנחה. והתחילו לך דודי. אסור לו להתפלל מנחה בתוך בית הכנסת. צריך להתפלל בחוץ. למה? לא התפללתי מנחה, מה אתה רוצה ממני? שתפלל בית כנסת, יש פה איזה מעלה, תפלל בית כנסת. כך כתוב בהלכה, שולחן ערוך מביא, שאם אדם לא יתפלל בציבור, לפחות יתפלל בית כנסת ביחיד. יש מעלה בבית הכנסת. כך הביא הראש. מה? לא בית הכנסת, שולחן ערוך כותב שהאדם נמשך אחרי בני עירו. אז אם קיבלו שבת רוב הציבור, אז הוא קיבל שבת. אבל בוא נאמר שבית כנסת שהוא נמצא, זה עדיין לא רוב ציבור, קיבלו, התפעלו מוקדם, בסדר. הוא עכשיו נכנס, הוא התפעל בפנים, התפעל בחוץ מנחה, בפנים אסור להתפעל. למה? מאחר שהציבור פה קיבלו שבת, איך אתה נתפעל בתפילת חול? זה החוצה, פעלל בחוץ, מה? קבלת שבת אני מתכוון לזה שאדם קיבל עליו שבת או שאמר אני מקבל עליי שבת או שמראש מרן כתב בשולחן ערוך בשעה שאדם אומר מזמור שיר ליום השבת או היום שנהגו לומר בלכה דודי שם אנחנו אומרים בואי קלה בואי קלה שם מקבל שבת אבל בדרך כלל זה לא שווה הרבה למה? כי עד שכולם מתפללים מנחה והם מושכים ועד שאומרים לך דודי כבר שבת נכנסה מזמן מה אתה מקבל את השבת? היא כבר נכנסה בלי שתקבל אותה לכן יש עניין גדול שאם אדם רואה שבית הכנסת שלו מאחר, מיד אחרי שסיים תפילת 18 עם הציבור, יאמר אני מקבל עליי שבת. ואז הוא זוכה לקבלת שבת, מה שנקרא תוספת שבת. אבל אם הוא מחכה להם, והם עד שאומרים יש כאלה בכלל, אם זה מרוקאים, שמה נשמתך יוצאת לפני שתלך הביתה. לכו נירנינה למוני. עכשיו יש להם זמן, השעון עצר אצלהם מזמן. ומסכנים יש אנשים שנשמתם יוצאת. הוא מגיע הביתה, זה כמו אחרי יום כיפור שהוא הולך לאכול. שמה שלהם יוצאת החוצה. אני פעם התפללתי עם מרוקאים בטבריה, התחילו שחרית בשבע, יצאתי משם ב-11:30. שירת הים היה 35 דקות, אתם לא מאמינים לי. אז עניין שיר משה עובדה. מנגינה אני מכיר. אבל כל מילה, איזה סלסולים, אכלו לי את המוח, אני אמרתי ריבונו של העולם, איפה הגעתי? טבע שלך לעד. כבד, כבד, כבד. אז זה גם לא טוב. צריך לדעת שתפילה צריכה להיות זורמת כמו שצריך. ולקוצרים יאמר השם עמכם, מרן הרב עובדיה עליו השלום, לא היה מרשה לחזנים למשוך. מה אתה עושה תורך ציבור? אתה בלבל את המוח, תנגן, אבל בזריזות. ניגונים יפים, אבל מהר, לא צריך עכשיו, פעם שמעתי, הביאו חזן לבית הכנסת אצלנו, חזן מרוקאי, היה בר מצווה, הוא עלה לדעלה ועשה תפילת מוסף. הוא עשה, סליחה, שחרית. נקדישך ונעריצך, כמה זמן לוקח להגיד? היא מנגינה, רבע שעה. נא... נה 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 נחמן מאומן עכשיו אתה מבול, מה אתה עושה? אכל לי את המוח, ריבונו של העולם, תגמור, אכלת את השכל, מה אתה עושה? זה לא לעניין, זה צריך לדעת. ולקוצרים יומה, השם ימחה. תורך ציבור זה דבר שחכמים מאוד הקפידו עליו. מה אתה מטריח על הציבור? בפרט שיש כאלה צעירים, לא יבוא להתפלל יותר. עזוב אותי, אין לי כוח. ומה עשית בזה? סלסלת בשביל מה? שיהיו שהכל שלך יפה? וסתם ככה צריך לדעת שחזן, בכלל כל אחד שרוצה להיות חזן, רוצה לסלסל בקולו. הגמרא אומרת על הפסוק, כבד את השם מעונך. מעונך, מחונך, ממה שחננך השם. כבד את השם מגרונך. יש לך קול יפה?
מתפלל לפני השם, אבל בנשימה אחת הגמרא ממשיכה ואומרת, אבל אם החזן הזה מתכוון, כל זה שמתכוון לשם שמיים, שבח את השם, אבל אם מתכוון להראות את קולו לציבור, כמו הוא יש לו קול יפה, עליו נאמר, תשמעו איזה מילים, נתנה עליי בקולה, על כן סנטיה, השם שונא אותו. מה באת להראות פה עכשיו מצעד הפזמונים שיש לך קול יפה? זה לא נכון. אדם צריך לדעת. ולא באת לבית הכנסת כדי להשוויץ, פה זה מקום שאתה בית השם, אתה צריך בית אלוהים להלך ברגש, צריך להתבטא לפני השם מדבר. הם מצוי הרבה בסליחות, יש כאלה באים לסליחות להשמיע את קולה, יכולים לריב עם מישהו על איזה קטע, על איזה בית, באחד מהסליחות, זה צועק מפה והוא צועק משם, עושים תחרות עד שאחד נכנע והוא ממשיך. אין העניין, זה לא טוב. אני מבין את הצורך הזה, בסדר, אבל אדם צריך לדעת, הלו, לא באנו לפה בשביל זה, באנו לבקש סליחה, באנו להתחנן, באנו להתחרט. זה לא המקום ולא השעה. טוב, בסייעתא דשמיא. לכן, כמו שאמרנו, כל אחד ישים לב לנקודות הללו, להשתדל להזדרז בכניסת שבת. יש אנשים לצערנו מגיעים מהעבודה מאוחר, זה לא בגלל שהוא צריך להגיע מאוחר. מה זה? גדולי ישראל היו הולכים בחנויות, צועקים על האנשים, שבת, הביתה, לכו, שלא תחלו שבת. מה קורה? עד שהוא מגיע, יש כאלה נוסעים ברכב אחרי שנכנס שבת. אחרי שנכנס שבת, מדבר אפילו אחרי שקיעה. והוא בא, הוא מתקלח, הוא מתגלח, שבת קודש ממש, נורא והיום. מה זה? תגיד, אתה מטורף? מה אתה? אתה משחק עם שבת קודש? זה אתה חייב סקילה, זה טירוף הדעת, זה התאבדות. אני לא מצליח להבין את השיגעון הזה. בוא לשבת, מה קורה לך? אבל מוקדם, תתארגן, יאללה, לך לבית הכנסת. לא ייתכן שבן אדם יזלזל בשבת, ימתח אותה וימרח אותה, ואחרי שנכנסה שבת הוא רק מתכונן. אסור להתקלח במים חמים בשבת. הוא בא מתקלח, מי תיכה תקלח במים? אתה אומר, אני רק מתקלח. מי תיכה תקלח במים חמים בשבת? בפרט אם מתחממים מהדוד, דוד חשמל עכשיו חורף, זה בישול מדאורייתא. אתה עובר על איסור בישול דאורייתא, פתח את המים חמים, אז אתה בישול דאורייתא. מי תיכה לך להתקלח? בלי זה, אפילו דוד שמש, אסור לפתוח אותו בשבת בשביל להתקלח. לא בגלל הפתיחה, אין בישול בזה, בכיוון שזה דרבנן וזה גרמה וכו', תשובה של הרב עובדיה הכי ארוכה ביביע אומר. אבל להתקלח בשבת בכלל במים חמים אסור. למה? גזירת הבלנים, כמו שהגמרא מביאה, מסכת שבת, קרים סקל לך בשולחן ערוך. לכן כל אחד צריך לדעת, שבת אסור להתקלח במים חמים, אסור להתקלח במים קרים, אין לי בעיה. אבל במים חמים אסור. וגם אחרי שתקלח צריך להיזהר שלא יביא לי שחידת שערות בשבת. כל הדברים הללו צריך לשים לב עליהם, שזה דברים נוראים ואיומים, שאנשים לצערנו בלי לשים לב נכשלים, וזה חבל. צריך מאוד להיזהר. טוב. כן. למה עם מים חמים? אתה שואל אם אפשר או אם צריך? אז עוד הפעם, אם אתה רוצה לטול ידיים עם מים חמים, זה מותר, אבל צריך לשים לב. מאיפה אתה לוקח את המים? אוי ואבוי, זה בגז? זה... איך הוא מתחמם אבל? מה מחמם אותו? אנרגיה אטומית? זה לא משנה מה זה, גז, סולר, זה בעירה, אתה עושה שם שתי עבירות. אחד, כשפתחת, אסור לפתוח מים חמים באזורים האלה בכלל. א', כל פתיחת מים, יש שם, אני אגיד לך, זה נקרא יונקרס. היונקרס עובד ככה, יש לו, להבה. הלהבה קטנה, שהוא כל הזמן דולקת. כשאתה מדליק מים, הוא מגביר את הלהבה. עברת על איסור הבערה. אחר כך, איסור בישול של המים, כל זה עבירות, זה אסור. אסור בכלל לפתוח את הברז החם בשבת. וגם מי שיש לו דוד חשמלי והדליק אותו ביום שישי והשאיר אותו דלוק שעות והמים שם חמים חום שהיה צולדת בהם, דיינו 45-50 מעלות זה כבר היה צולדת. שבוסקים אומרים 60 מעלות, אבל 50-55 מעלות זה ככה בבעיה כבר. מה אתה עושה? פותח מים, איך שפתח את המים, יוצאים מים חמים לפה, נכנסים לדוד מים קרים, מתבשלים. מי בישל אותם? אתה, מי תיכה לפתוח מים חמים? לכן מי שיש לו בבית ברז פרח, פעם זה לא היה בעיה. היה ברזים בישנים, שתי ברזים. חם, קר. היית פותח רק קר. היום, גם אם יסעת את הטיפה, את המסות הזה, יוצא מים חמים, אתה עובר לסור בישול. צריך להרחיק אותו עד הסוף. רק קר. צריך מאוד לזהר בזה, שאנשים שלצערנו שונים בזה. אם תסגור את הברז שמוביל מים לדוד, אתה צודק ב-100%, אז אתה פותר בעיה. שברגי ניל למטה,
אז רגע, מצוין, רעיון מצוין, יפה מאוד. אבל זה אתה צריך לסגור כל הבכס בבית. זה כל אחד ואחד. כן, בסדר, לא מקלחות, יש בחוץ מים לנטילת ידיים או במטבח, שם אפשר לזה. אבל אתה צריך לדעת שאם אתה רוצה, אתה יכול לקחת מים מהמחם. איפה שעושים תה, למלות בספל, אף על פי שהמים חמים, לשים עליהם מים מהברז, זה לא מבשל. או הפוך גם כן, לשים מים קרים, אבל הרבה. אסור לשים קצת. אם אתה שם קצת, זה מערה עליהם, זה מבשל. ואם שמת כמות יפה ואתה מוריד עליהם אפילו מים ישר מהמחם של התה, מותר. יכול לטעון עם זה ידיים בשבת, בשום בעיה. אבל מים אחרונים, אסור לעשות עם מים חמים. כך כתוב שולחן ערוך, גמרא מסכת חולין אומרת, אסור לטעון ידיו מים אחרונים במים חמים. למה? מפני שהם מפעפעים את הידיים. מה זה מפעפעים? חום, מים חמים, לא מורידים שומן. הם הפוך, מציפים אותו. רק מים קרים מורידים. מים חמים נועדו כדי להוריד את הזוהמה. לכן, מים חמים לא לעשות מים אחרונים. מים ראשונים, אין בעיה. לא, אם זה מים שמעדוד שמש, אתה צודק, אבל עכשיו אין שמש, חורף, אמת נפש חשב. אין בעיה, לא, שם אין בעיה. בוודאי. כן. בתנאי שיש כמות מים יפה, אם זה כמות נמוכה עשו. מה? לא, לא, אין כדי הבישול במים ואין בעיה, כל הפוסקים כתבו את זה. גם משנה ברורה הביא את זה, גם הרב עובדיה, כולם כתבו ככה.